זה נמל התעופה צ'נגי בסינגפור, שנבחר כבר כמה שנים ברציפות לנמל התעופה הטוב בעולם. אבל אם חשבתם שמה שהופך אותו לכל כך טוב הוא המטוסים או חנויות הדיוטי פרי שלו, תחשבו שוב. בסינגפור הבינו שבני אדם מרגישים לחץ לא רק על המטוס, אלא גם בזמן השהייה שלהם בשדה התעופה. התורים, בדיקות הביטחון, הפחד לפספס את מועד העלייה למטוס, כל אלו תורמים להעלאת מפלס החרדה אצל הנוסעים, ולכן נמל התעופה צ'נגי כולל שלל פעילויות שיכולות לעזור לנוסעים להירגע ולהעביר את הזמן בכיף. נמל התעופה כולל בריכת שחייה מפנקת שהכניסה אליה בחינם, אולם קולנוע שמקרין את הסרטים החדשים ביותר, גם כן בחינם, גן פרפרים ענקי הכולל למעלה מ-1,000 פרפרים, מגלשה ענקית שמיועדת גם לילדים וגם למבוגרים, מסך ענקי שעליו ניתן לשחק במשחקי וידאו נגד נושאים אחרים, כיסאות מסאז' מפנקים, אזור מנוחה שקט במיוחד בו תוכלו לישון תוך כדי שאתם מתאימים את הטלפון או הלפטופ שלכם, אזור מנוחה בו תוכלו לצפות במשחקי כדור רגל על גבי מסך ענק, וזה עוד לא כולל את החנויות, המסעדות או חדרי השירותים הכוללים גם מקלחות. כמו כן, צ'נגי הוא נמל התעופה היחידי בעולם שכל הרצפה שלו מכוסה בשטיחים מקיר לקיר, הכל כדי ליצור תחושה כמה שיותר נעימה וכדי להוריד את כמות הרעש והמתח שהנוסעים חווים. אבל לפני שאתם רצים לקנות כרטיס טיסה לסינגפור, קחו בחשבון שיכול להיות שבקרוב מטוסים יהפכו לדרך מיושנת ולא יעילה להגיע ממקום למקום. לפחות עם חזון ההייפרלופ של אילון מאסק יהפוך למציאות. כן, אותו אילון מאסק שהופך את המכוניות שלנו לחשמליות ואת הגגות שלנו לקולטנים סולאריים. הרעיון של אילון מאסק הוא ליצור כלי רכב שיושב בתוך מנהרה שבתוכה יש וקום, ועל ידי שימוש בריחוף מגנטי ובהבדלי לחץ אוויר, לגרום לרכב הזה להגיע למהירות של 1200 קילומטר לשעה. התוצאה, נסיעה מהירה במיוחד וחלקה במיוחד במחיר של כרטיס אוטובוס. ואם זה נשמע לכם כמו מדע בדיוני, בדיוק אתמול חברת Hyperloop One סיימה את הניסוי המוצלח הראשון שלה כשהצליחה להסיע מעין עגלה קטנה למרחק של חצי קילומטר במהירות של 112 קילומטר לשעה בתוך צינור וקום ענקי. אז כן, זה עדיין רחוק מהחזון המקורי של אילון מאסק, אבל על פי התכנון שלו ושל כל מי שעובד על הטכנולוגיה, כבר בשנת 2020 תושק הטכנולוגיה באופן רשמי, כשבשלב הראשון יועברו מסעות מעיר לעיר, ולאחר שנה של הרצה יוכלו להתחיל להעביר גם בני אדם, ממקום למקום, במהירויות מטורפות ובעלות נמוכה במיוחד. ואם נסיעה במהירות של למעלה מ-1,000 קילומטר לשעה נשמעת לכם קצת מפחידה, תרשו לנו לספק לכם את מוזיקת הרקע המתאימה. טוב, אולי זו מוזיקת רקע שמתאימה יותר לסרטי אימה, אבל זה הרעיון שעומד מאחורי המכשיר המוזר הזה, שנקרא The Apprehension Engine. מכשיר נגינה מיוחד שכל מטרתו היא לייצר את הצלילים הכי לא נעימים שניתן לדמיין, כדי לייצר בעזרתם מוזיקה לסרטי אימה. את המכשיר פיתחו המלחין מרק קורבן ויצרן הגיטרות טוני דאגן סמית. מרק, שיצר את פס הקול של כמה סרטי אימה הוליוודים, חיפש צלילים מפחידים חדשים, לאחר שהרגיש שהוא מיצה את כל הצלילים המוכרים והרגילים שתמיד משתמשים בהם בסרטי אימה. וביחד עם טוני הם יצרו את המכשיר המוזר הזה, שמשתמש בשלל שיטות מוזרות כדי ליצור צלילים שיגרמו לכל אחד להרגיש חוסר נוחות, ואפילו פחד של ממש. טוב, זה מתחיל להיות ממש מפחיד, אז בואו נעבור למשהו הרבה יותר צבעוני ומענה. הבחור שאתם רואים כאן יצר לבדו את השלב הראשון והמוכר של המשחק Super Mario Brothers למשקפי ה-HoloLens של מייקרוסופט. כאשר הוא מרכיב את המשקפיים הוא מוצא את עצמו בתוך השלב המוכר, כשהוא עצמו משחק את מריו והוא צריך לקפוץ פיזית על הראשים של הגומבז, להוציא בעצמו מטבעות מתוך הקוביות הצהובות ולהיזהר לא ליפול לתוך הבורות הווירטואליים. ואם חשבתם שזה מגניב, מה דעתכם על פורטל להולולנס, שכולל את הקומפניון קיוב וכמובן את רובי הפורטלים שמאפשר לכם לחבר בין כל שתי נקודות בחדר שלכם. כמובן שאין לכם אפשרות לעבור בתוך הפורטלים, אבל שתי ההדגמות האלה מראות כמה פוטנציאל למשחקים טמון במשקפי ההולולנס של מייקרוסופט. את הלינק לסרטון הזה, כמו גם לינקים לכל שאר הדברים שהראינו כאן היום, תוכלו למצוא בתיאור הסרטון למטה. מקווים שנהנתם, נתראה בפעם הבאה.